כן, ועכשיו אל החזן הבא. החזן הבא... אתם כבר לא יודעים מי זה? מה? אולי יציג לכם מישהו אחר, אולי ככה. כן. כן, החזן הבא הוא החזן שגם כן גדל בירושלים ולמד ככה בבית הכנסת עדס, אתם מכירים את בית הכנסת הזה, בית הכנסת מוסיוף, בתי כנסת מאוד ותיקים וידועים בירושלים, ברמה של החזנות שלהם, בניגונים, בפיוטים, בעיקר בימים הללו, בלילות החורף, בשבתות, הבקשות, זה דבר שבאמת אני חושב שחזן שלא גדל על הבקשות הללו כנראה לא חזן. אז ובכן, הוא התחיל שם, הוא המשיך והצליח מאוד, הצליח הרב עובדיה יוסף שליטה, שמע אותו, ועד היום הזה הוא החזן שלו, החזן האישי של הרב עובדיה יוסף. ובכן, והוא הגיע למשהו שאולי הרבה מאוד חזנים היו מאוד מאוד רוצים להגיע לאיזושהי משרה טובה של חזנות בבית כנסת בארצות הברית. הוא מגיע משם אלינו היום, כאן לשיר לפנינו היום. עד היום הוא הוציא כבר הרבה מאוד קלטות. אז בבקשה, קבלו את ציון יחזקאל. ملكي يا
עוד מלכו. בן דוד תתקום על היה ולמלכותו ולמלכותו אביה שיבה מלכיה עוד מלכות דוד תתקום וזורה
אל חביבי Oh, yeah.
תודה רבה.